Ellen Gabor. Sie ist kippelt näher ihr. Als Lama lachter, als Lama schachter, Kolmach reift ab der Schichon. Wenn ihm quart als Lama amarta, Jeldone hat cholemet ma pito. ליל אביב היה טיילנו אז בשניים והבטחת לי שרק אותי תאהב וכששרת לי על ים ועל שמיים את תזכור איך לי הבטחת גם טבעת של זהב אז למה הלכת? אז למה שכחת? כל מה שהבטחת רק שישון ואם כבר חזרת אז למה אמרת? ילדונת את חולמת מפיתו ממחר מול חלוני אל נא תופיע אל תבנה למגדלים שוב באוויר אל תוריד לי כוכבים ואל תפתיע ואת כל הסרנדות לאחרת לך תשאיר כי מה שהבטחת לפני שהלכת בין כה כבר הפכת לחלום ומה שאמרת כעת שחזרת ושוב לא מעניין אותי היום מעניין אותי היום לבטחת לבטחת